היו אצל הרב לפני שנה וחצי בקשר להסתדרות הציונית באמריקה לנסות לדחוף את הרפורמים החוצה להכניס אנשים חרדים. עכשיו השאלה נוגעת לגבי אנגליה, האם גם כן להכניס אנשים חרדים בשביל להוציא את הרפורמים החוצה גם שמה בהסתדרות הציונית? לפני שנה הם היו פה, סבא אמר שיכנסו להסתדרות הציונית יהודים חרדים משלנו כדי שאת הרפורמים לצמצם את ההשפעה שלהם כמה שפחות. עכשיו השאלה האם גם באנגליה שיכנסו יהודים יראי שמיים כמו הוא כדי להוציא כמה שיותר את הרפורמים. מה סבא אומר? שיכנס לזה? כן? אז זהו, הוא רוצה שיהיה לו ברוכה. שואל את זה הרב גורביץ באנגליה, הוא רוצה להגיד לרב אברהם גורביץ בשם סבא. שליח של אברהם גורביץ, ראש ישיבת גייטסטד. אז הוא יכול להגיד לו את זה בשם סבא? הוא רוצה שיזכו לקדש שם שמיים. רב נחמיה